היום היה רצח של ילדה מדהימה בשם הלל יפה בטרינה דבורה. הלל, ילדה המדהימה ביותר בעולם, אני הדודה, אחות של רינה. נודע לנו, אנחנו עכשיו באבל גדול. הילדה עברה לילה של ריקוד, שמחה, רקדה, היה לה ערב שהיא למדה לרקוד והופיעה, ובאותו בוקר ישנה, פשוט ישנה יותר מאוחר, נכנס מחבל מתעב, לא מפגע, מחבל, מחבל מתעב, רצח ילדה בשינה בתוך ביתה. ואנחנו כולם בצער, יש לנו כאב מאוד מאוד גדול, אנחנו קשה לנו להאמין, לספוג את הדבר הזה. אני חושבת שזה שעצם שנכנסים לבית, יש להם תעוזה להיכנס לבית, אנחנו צריכים תעוזה גדולה להיכנס לבית השם, להר הבית, לא לפחד, עם תעוזה גדולה, ולהגיד, זה המקום שלנו, כי אז אף מחבל לא ייכנס לבית שלנו, למקום שלנו, לחלק הפרטי. זו ילדת זהב, לא רואים ילדות כאלה, ילדה חכמה, עם מידות טובות, יפהפייה, באה אחרי כל כך הרבה שנים של מאמץ ויזע, היא באה בשביל לומר איזה משהו, וזה כאב גדול עבור כל האנשים שנוכחים כאן. המשפחה גרה בקריית ארבע, יש להם יקב ושדה גדול של ענבים, זה בדרך לקריה, זאת אומרת זה בחרסינה, זה נקרא יקבי יהודה באריאל.